קטע מעיתון אל הארם, מה שהוא מדבר על המפלה במצרים. מה שירה לחיל האוויר המצרי בבוקר ה-5 ביוני היה יד הגורל, אשר שיתקה את יכולתו ושמה לאל את כל החישובים שנקבעו במהלך המערכה. תאונה חמורה זו עוד תשמש נושא למחקר. באמת שמענו שיש מקומות של בתי ספר צבאיים לא לומדים את זה, אמרו זה ניסים וניסים אין מה ללמד. זה לא מלחמה טבעית, מלחמה טבעית יש לנו מה ללמוד, זה לא יותר מלחמה טבעית. אז זה גם מתאים מה שהוא אומר כאן. ספק אם היה דבר כזה, או דבר כזה התרחש אי פעם במקום כשהוא בעולם. לא היה זה סוד שלמטוסי חיל האוויר נועד תפקיד מכריע בכל מערכה, בכל עת, בין מצרים לבין ישראל. לאחר מה שאירע בשנת 1956, שהאנגלים תקפו את, במטוסים את מצרים, אחר כך בחיל רגלי צנחנים, שמה מצרים את הדגש על חיל האוויר, הוא עדין בישראל. לא היה זה סוד שחיל האוויר ישמש מטרה למעלומה ראשונה, ואין זה משנה כלל מי יתחיל בו. אמנם, ניתן היה להניח כי מעלומה ראשונה של ישראל תהיה התקפה אווירית על קהיר, או התקפה על נמל אלכסנדריה, או בא בשעה תפקיד ישראל את כוחותיה המתקדמים במדבר לחזר על מעלומה של חיל האוויר המצרי. האם יכולה הייתה ישראל להרשות לעצמה לראות את הכדור הראשון מתקדם לעבר סיני בשעה ששטחה הקטן, החשוף, המקוטע, המחותר, פרוס ונתון לסכנת המלומה מן האוויר? זאת ועוד, עיתוי המלחמה של חיל האוויר המצרי מידי האויב הישראלי לא היה בגדר סוד. צפוי היה שהנחתה המלומה או אי הצלחת האויב להנחיתה תבוא תוך ימים ספורים. לא היה מנוס מכך שישראל תפנה אל השימוש בכוח מזוין. זאת משום שמהלך המאורעות מאז 14 במאי, כאשר נתגלתה תוכניתה של ישראל לתקוף את סוריה, איים על אישיות פילוסופיית הביטחון, עליה התבססה הישות הישראלית כולה. ישראל לא הייתה יכולה לחכות זמן רב עד להנחתת המלומה הראשונה, שכן היא לא הייתה מסוגלת לשאת במשך זמן ממושך בהשלכות הכלכליות החברתיות של הגיוס הכללי. זאת אומרת, לפני המלחמה כל העם היה מגויס. כמה זמן אפשר להחזיק מעמד? מדינה צריכה לתפקד. הוא טען שהמדינה, ידוע היה שמישהו שישראל תתקיף, לא יכול לחכות. היה גם משהו חמור יותר, שהוא עורר אחרי כן. התראה פסקנית שהשמיע נאצר בישיבה, מסמרת הפיקוד העליון של הכוחות המצרים המזוינים ב-2 ביוני. בישיבה זו אמר נאצר בערך כך, ההתקפה הישראלית תבוא לכל היותר תוך 48 או 72 שעות, כלומר, הסכנה תגיע לסיעה ביום שני. חיל האוויר המצרי יהיה מטרה למעלומה הישראלית הראשונה. לא היה איפה סוד שחיל האוויר היה גורם במחיר במערכה. לא היה זה גם סוד שחיל האוויר ישמש מטרה למעלומה הראשונה כדי למנוע בעד או מלאכית המעלומה השנייה. גם עיתוי המעלומה הראשונה, העשויה נגד חיל האוויר, לא היה בגדר סוד. אף על פי כן, כשבאה המעלומה, היו תוצאותיה מדהימות, היא הייתה מעין נבואה לתפוסה הקשה. מדוע, אני מודה, שעל שאלות רבות יותר מצאתי תשובה, קיימות שאלות וחידות רבות, הקשורות למה שירה לחיל האוויר המצרי בבוקר יום החמישי ביוני השחור. המוזר שבדבר הוא שמנה מוגזמת של ביטחון עצמי סחררה את ראשינו עד כדי דחיית כל שירות שהוצא לנו. כדוגמה, לכך אזכיר, הגיעה ידיעה ממדינה ידידותית, לא מברית המועצות, לפיהם אנחנו מטוסים ישראלים סיור מעל מצרים בליל 1 ביוני. מטוסים אלה הגיעו עד מבעות קהיר, הידיעות הללו עוברו מיד למפקדה הצבאית כדי שזו תביא את דעתה עליהם. התשובה הייתה, אין הדבר נכון, אין לנו מה להטיל עכשיו ספקות בקושם של מגנוני הגנה. מאוחר יותר הובהר כי ידיעות אלה היו נכונות, אז זה היה מאוחר מדי כדי להפיק תועלת מאוד מהם. חסן נאיך להמשיך. מדוע היה הדמיון האסטרטגי שלנו מוגבל בעוד של האויב היה דמיון פורה? לא העלינו על דעתנו שהאויב ינסה לבצע במלומה ראשונה את אשר ביצור המפקדה האסטרטגית הבריטית בשנת 1956 באמצעות מטוסי הקנברה אשר המריאו מבסיס מקפריסין. מה שעשה האויב בשנת 1967 אינו שונה מהתכניות שהוצבו נגדנו על ידי המפקדה הבריטית.
הצרפתית בשעה 1956, אלא בדבר אחד. מבצע המחתה בפור סעיד, התוכנית הייתה זהה, תחילה מנומל וחיל האוויר, אחר כך התלמות גייסות שריון לסיני בשלושה צירים ראשיים, ביחס למלומה האווירית הייתה הסוערה שהאויב לא היה מסוגל לחזור עליה, בשל היקף חיל האוויר שלו ושל המרחק, אך למרות זאת חזר האויב ועלם. עוד שאלה קשה, שאין לו תשובה. מדוע שהוא כל קציני המפקדה הכללית של כוחותינו באוויר? באותו בוקר שחור של 5 ביוני, בדרכם מקהיר לסיני, עלו עוזרו כי התקפה ישראלית עלולה לבוא כל רגע. ודווקא ביום זה, אבל היה זה יום בו ציפו לפעולות, בהתאם להערכה המדויקות ביותר. בכל זאת, דיברו בשעה 8 בבוקר של אותו יום, במטוס צבאי, אחד משדות התעופה הצבאיים שלנו, בקהיר, בא אפילו מרשל עמאר, פקד חיל האוויר, קצינים בכירים של המטה הכללי. הם היו בדרכם לשדה התעופה חמדה שבסיני. המפקדים שנשארו בקהיר היו באותו זמן לשדה התעופה של קהיר, כדי להיפרד לנוסעים. ואילו בשדה התעופה חמדה, המטירו נאמנים מפקדי הדיוויזיות בסיני, מפקד החזית וקציני מטהו. אך בטרם הגיעו לחמדה, קיבלו המפקדים הודעה ששדה התעופה נתון התקפה אווירית ישראל. הם ניסו לטוס לכיוון שדה אחר, גם שם היה נתון התקפה. והיה איפה מנוס מהחזרת המטוס לקהיר ומנחתו בנמל התעופה בינלאומי שלי. לאחר ששהייה שבאוויר 6.5. בפרק זמן זה היו דברים ששמו לה על כל אפשרות נקיטת יוזמה למען הזנקת כוח עולם השני, אותו היו צריכים להזניק. בסוף הוא אומר, מדוע היה ניסיון להסתיר את עבדות חיל האוויר שלנו מהשבלונות שבידם היה להעריך המצב לנהוג במהירות הפעולות המשתנות? מדוע היה ניסיון להפריז בהערכת עבודות האויב? יש שאלות חידות נוספות שאין כל מענה. כל תשובה להם, דברים שאינם יכולים להסביר על עצמנו לפי היגיון השכל הנורמלי. איך נרס במהירות חיל האוויר מצוירה בעוצמה, שבדבר בלתי מובן, הכריע למעשה את תוצאות המלחמה? חסן, מלך מרוקו, לעומתו, אמר בשידור לעמו אחר התבוסה הערבית הגדולה, למה לנו לרמות את עצמנו? אלוקים הוא אשר עולה לזאת. שילם לערבים בהתחתם, בפי שהם. זהו, אנחנו צריכים להיזכר בדברים הגדולים שקרו אז, כדי ללמוד בשר השכל.